מי היה מאמין שאחרי 9 מחזורים בני ריינה תסתכל על מכבי נתניה מלמעלה עם פי 2 נקודות, וכשבדרך לשם היא צוברת ניצחונות היסטוריים וחוויות בלתי נשכחות. הערב, בגלל ענישה קולקטיבית לא הגונה, אצטדיון ריק בנתניה יקבל את פניהן של הקבוצות, כשלכל אחת מהן משימה שונה לחלוטין. הנה נתניה, ניסיון למצוא שם את גיל יצחק, מוריד את זה עכשיו בראש, והנה זלטנוביץ' עושה את הסיבוב, משתחרר, כדור יורד לקרצב, יכול להניף את הרגל מפה, כן, גול. כן, איזה שער אדיר, עדן קרצב, פצצה לחיבורים, ויומר שלמה שרף. אמרתי לך את זה. מה אמרת? שזו הסיבה שהוא משחק איתו בקישור קדמי, יש לו פעיטה טובה. מכבי נתניה וכולם, כל השחקנים, רצים לבן אילם, וזה הביטוי המובהק והטוב ביותר לכל מי שמנסה לבוא ולדבר ולשאול שאלות ולתהות, כשיש אמון מוחלט בין השחקנים למאמן, גם אם הקבוצה לא עובדת, בסוף זה ישתחרר, אבל עזבו הכל, עזבו בן אילם, תראו את הביצוע המופלא הזה. שוב שלטה. חדידה לרבח בצד השני שמוציא את הרוחב, והנה מלך שערי ריינה עושה זאת שוב. את האיש הזה אי אפשר לעצור, ריצ'רד בואטנג. איזה יופי, אחת אחת תוך 9 דקות ריינה מצליחה להשוות, ההתקפה פשוט נהדרת של האורחים. שחקן אדיר, הבואטנג הזה, זה משהו. גם הבישול של רבח היה מצוין. כמה הוא עובד במגרש. כל ההתקפה הזאת מצד לצד. כמה הוא עובד, כמה הוא נייד, כמה הוא מצוין. ארטרץ, קרצב, יש לו זמן להגביה. זה מה שהוא עושה, והנה קרצר כמעט מבשל לגיל יצחק, וזה מצב שממנו גיל יצחק חייב להבקיע. חייב להבקיע, חייב להבקיע, הוא שם לו את הכדור על הראש בצורה הכי מדויקת שיכולה להיות. תוריד את המצח למטה, זה שער. מה זה? הוריד לו מהראש, ארטרץ, עובר מצוין, רוחב טוב, איזה 2-1 וכמעט, שער עצמי כמעט. כמעט, כמעט שער עצמי של ניו יורק. ארטרץ עושה את הדבר הנכון מבחינתו. קרן, מכבי נתניה, פלוריאן ארטרץ עושה את הדבר הנכון. כרטיס צהוב לניו יורק. אכן רגל גבוהה ומשחק מסוכן של ניו יורק. כבר יהיה כאן אדום. לניו יורק, מה אתה אומר שלמה? אדום? לא יודע, לי זה לא נראה אדום. המלצה של גרינפלד היא אדום. מה אומר בן אברהם? הוא לא התווכח עם גרינפלד, בוודאי שלא. וניו יורק, נראה כרטיס אדום ישיר. בינתיים גיל יצחק מוריד, זלטנוביץ', חלש. ג'אבר עוד מעט יצא, פשחה תעדכן אותנו מה עושה בן אילם. זה לא קורה בדרך כלל אצל בן אילם, שחקן שנכנס במחצית, נכון. ורושם 21 דקות, 22 דקות ויוצא החוצה, אבל בן אילם מרגיש שהוא לא מקבל מג'אבר מה שהוא רוצה. תודה פשחה. מיכאל אוחנה עם הכדור החופשי של נתניה. כדור יורד לרוטמן. מניף את הרגל רוטמן! וינקו לוקח כאן שער. כן. פה הוא לקח שער בטוח. עם קצה אצבעות הצליח. אם הוא היה עומד על קו השער, הוא היה תופס את הכדור הזה בשתי ידיים. ביתה. הנה כדור מוגבה. קונסטנטין מוריד, ואין מי שיכניס את הכדור פנימה. ברדע מרחיק לקרן. כל כך קרוב שם זלטנוביץ'. שחפרה בחיים מתאושש, מיד ישוב. כרגע הוא חסר, זה אומר שריינה עם 9 שחקנים על הפשר. קורין לוקח את הכדור, האם נתניה תדע לנצל את היתרון המספרי הפסיכי עכשיו? הנה זלטנוביץ' עם הרוחב, והנה נתניה תנצח! וזהו לא אחר מאשר לירן רוטמן! בדקה ה-96!
ממעמקי הדיכאון, מכבי נתניה חוזרת לחייך. מעומק המשבר, מתחתית הטבלה, רגע אחד של קסם, מול 9 שחקנים של ריינה. רוטמן, רוטמן, מרגע שרוטמן נכנס, מגיע לו, הוא היה שחקן הבולט של מכבי נתניה היום. הנה שריקת הסיום, ואחרי שבועות ארוכים של צער, דכדוך, הפסדים, תסכול, עצבים, מכבי נתניה אוספת את עצמה כדי לגרד עם הקצה של הציפורניים, 3 נקודות יקרות.